אנחנו מזלזלים בערעור תשובה. אתם יודעים מה זה ערעור תשובה? ערעור תשובה זה אפילו מחשבה שעוברת בראש ואומרת, די, חלאס עם זה. די, חלאס. הפסיק. עכשיו יכול להיות שאחרי יום הוא חזר לזה, אחרי שעה חזר לזה. אבל המחשבה הייתה אמיתית. באמת לאותו שנייה אמר, די, לא רוצה, די, לא רוצה. לא מתאים. זה נקרא ערעור תשובה. זה לא דבר פשוט, ערעור תשובה. והפליג בגודל מעלת התשובה. עכשיו שים לב, היה לו איזה ערעור כזה, אבל תכלס הוא לא יצא מזה באמת בשלמות. הוא רק החליט של די, הוא רוצה לצאת מהדבר הזה. ואפילו שנופלים מאוד חס ושלום, כל אחד למקום שהוא נפל, אף על פי כן אסור לך לייאש את עצמך, כי יש תשובה בעולם. כי תשובה גבוהה למעלה מהתורה. לכן אסור לנו לייאש את עצמנו בעולם. עכשיו שאנחנו אומרים תשובה, זה לא עכשיו משהו שאמור להיות יאללה, תשב כל היום תלמד, תתפלל, תגדל זקן, תגדל פאות, תשב כל היום בבית מדרש. הלוואי, לא תשובה כזאת מצפים מכל אחד. זה פשוט להילחם על לצאת מהדבר הזה. לא להשלים איתו. לא להגיד בדבר הזה אני לא יכול. אם זה שמירת עיניים, לא אמרו לך עכשיו להיות בבא סאלי. בסדר, לא מצפים. מה אמרו לך? תילחם, תתפלל, תזכור שזה אסור, תעשה התחלות חדשות, תבקש מהשם יתברך על זה. כל דבר ודבר. לכן, אם אתה מתנהל בצורה כזאת, נקרא שאתה בעל תשובה בדבר הזה. לכן אומר רב נתן, אסור לך לייאש את עצמך. כי בסופו של דבר, מי שנלחם בצורה שאנחנו אומרים, מה שרב נתן אומר, בסופו של דבר אתה תעלה לשמיים, יגידו לך, הלו, לא שרק אין לך את העבירות האלה, ולא רק שזה נהפך לשגגות, הזדונות, זה נהפך לזכויות. כי אם יזכה יהיו נעשים מעוונותיו עניין אחר לגמרי. הוא עולה לשמיים, עומד במשפט, אומר, וואו, עכשיו, הלך עליי, פותחים עליי את כל הקלפים, כל בפנים, ופתאום הוא רואה שבכלל הכל רחמנות, הכל טוב, משבחים אותו על השמירת עיניים. למה? כי התפללת על זה, כי רצית את זה, כי כספת לזה, כי נלחמת מול זה, כי לא השלמת עם זה.